את באמת חושבת שאני מכשפה, סבתא? אני יכולה רק לקוות. טוב, נבחן בהתחלה איך את מסתדרת עם כשפי אש. תצטרכי מטה אש מן הסתם. וואו, והוא רק שלי. או, תודה רבה, סבתוש. אפשר לקרוא לך סבתוש? לא, לא. מכשפה אמיתית משתמשת במטה שלה כדי לחזק כוחות אש שלה. למשל, כמו אש גדולה! אוף, יש היום גל חום רציני. עכשיו זה תור שלך. נסי את תיבת הדואר. ואש! ואש, ואש, ואש! אין לי כוחות, נכון, סבתא? את רק צריכה לדעת לכוון, מתוקה. טוב, כמעט פגעת. פגעתי? זה היה בית מכוער בכל מקרה. נעבור למבחן הבא. מבחן מספר 2. עכשיו את תרקחי שיקוי משנה צורה. אני אראה לך איך זה עובד. לשתות הכל עכשיו, ססי. איזה כיף. תורך עכשיו. אוקיי, עין של טריטון, פיצון של טריטון, חתיכה של לימון. ומה? השיקוי שלי. מה קורה לשיקוי? פטריק! את צריכה להיות גאה, אחותי! זה מרק האמבטיה הכי טעים שאכלתי בחיים! אתה מרגיש משהו? אני מרגיש... אני מרגיש... כן? שאני רעב. היי! מרק קטן לקינוח! זה טעים. הוא יהיה בסדר? הוא היה פעם בסדר? עשו מקום, שם הפה צריך לעשות דרור. מה קורה כאן? כל זה רק כישוף. זה מזה ילד. תודה, שם הפה. אין זמן, יש לי מחשבה לתפוס. חכה רק רגע. אני צריך להחליף. סבא פט, צייד המכשפות, מוכן לצוד מכשפות. אתה נראה ימי הביניימי. אני באמת ימי הביניימי. ומכשפות כמו אגנס הן מרושעות והן חייבות להימחק כליל מהעולם. רגע, סבתא אגנס היא מכשפה? בדוק שניק.